הערב והלילה הזה אני מבלה במיון של בית חולים בלינסון. לקראת 6:30 בערב הרגשתי כאב בלב עם הקרנה ליד שמאל וגם לצוואר שמאל. אני בהתחלה לא רציתי ללכת למיון כי חששתי להידבק מקורונה. אבל בכל זאת אני השארתי הודעה לאחות מכבי שאני רוצה להתייעץ, ובינתיים ראיתי שהם לא חוזרים אליי, אז פניתי לנטלי ולהזמין רופא לביקור בית בעלות של 92 שקל. ואז קיבלתי טלפון מאחות מכבי והיא ממש שכנעה אותי סלש הלצה אותי שהיא שולחת לי אמבולנס ושיקחו אותי למיון, כי זה מסוכן לגילי, גיל 67, תופעות שכאלה, וחז וחלילה יכול לקרות לי אירוע לבבי שלא יהיה חזרה ממנו. אז שלחו לי את האמבולנס ואכן הגעתי למיון. אין לי ספק שהצוות פה מעולה, כל מי שעובד פה ושפגשתי אותו, כולם עובדים קשה ועדיין מחייכים ועדיין בסבר פנים יפות, ולמרות שהם עובדים גם שעות ארוכות. ואני עדיין פה, את בדיקת הדם האחרונה שבה אפשר לבדוק האם היה אירוע לבבי, סיימתי, וכנראה שהבדיקה בסדר, אבל אני ממתין שיקראו לי לרופא שהוא יחתום לשחרור. אז זה הבילוי שלי, כל אחד יש לו בילוי. הפעם הזאת זה בילוי לא שגרתי, אני מעדיף לבלות במסעדה, בחוף הים, לצפות בנטפליקס. אז שיהיה לילה, בוקר טוב לכל עם ישראל, והרבה הרבה בריאות, ולא לזלזל, ולא לעכב הגעה לבית חולים מחשש להידבקות קורונה, אבל החשש הגדול יותר זה אם לא מגיעים בזמן, אז זה דרך של החזרה.